קיבלו, ויוסי מהדודני. אנשים מוזרים, מה נזכר? פתאום לא מקבלים מנות. מה קורה כאן זה מוזר. איפה פוגש אותי אחד? עם ניצח יהודה לא מבינים בכלל. יוסי מהדוד זה מה שאני, פשוט תנו לי להיות על המסלול. Stupid bitches, what the fuck? איפה זה פוגש אותי משלכם? איפה זה פוגש אותי משלכם? פיצ'ר, מה נסגר? פתאום לא מקבלים בנות. מה קורה כאן זה מוזר. אבל יוסי מהגדודני. אנשים מוזרים, מה נסגר? פתאום לא מקבלים בנות. מה קורה כאן זה מוזר. אבל יוסי מהגדודני. אנשים מוזרים, מה נסגר? פתאום לא מקבלים בנות. מה קורה כאן זה מוזר. 8-2-1-1 גם 9-2-1-3 היו 8-2-3-9 ו-9-6-9 גם קיבלו. אבל זה פוגש אותי עכשיו. ניצח יהודה לא מבינים בכלל.